המרכיב השלישי שצומח מתוך העולם הזה של פילון, קשור בתפיסת האדם, והוא נובע מהשקפה רחבה יותר, ופה ניכרת, הייתי אומר, השפעה נוספת. דיברנו על אפלטון, על האופן שבו פילון מושפע, גם שונה מאפלטון. למשל, האידאות לא נבראו. אצל אפלטון הן כנראה נצחיות. והקריאה האלגורית, התמונה האלגורית של הטקסט שדיברנו עליה. על פילון יש השפעה נוספת של אסכולה רומית בעיקר, שהיא הסטואה. אני רוצה לדבר על הסטואיקנים, וכאן אנחנו מגיעים לתפיסת האדם שלו, תורת המוסר שלו. הסטואיקנים, שפילון מכיר באופן מאוד אינטימי, תמונת האדם שלהם נעוצה בתפיסת חירות מאוד מאוד מסוימת. הניסיון להגיע לאוטרקיות, לשחרור, שבנוי על הרעיון הבא, שהאדם משתחרר כשהוא מתנתק מזיקות על דברים שאין לו עליהם שליטה. כן? אנחנו חיים את חיינו ואנחנו חיים אותם באיזה מין מניה דיפרסיה, נתונים כל הזמן בידי הגורל. והיכולת שלנו לשחרר מהתנודתיות הכל כך אכזרית של הגורל, היא לנתק זיקות מאותם דברים שאין לנו עליהם שליטה. ויש לנו בעצם זיקה רק לדבר אחד. השליטה שלנו היא רק על דבר אחד. היא על איכות המעשה המוסרי שלנו. זאת אומרת, איכות הפעולה שלנו. ולכן לחכם הסטואי, אם ניקח את זנון, שהוא המייסד של האסכולה הסטואית במסורת הזאת הסטואית, בעצם משיל מעצמו את הזיקות לאותם דברים שאין להם עליו שליטה. למשל, רכוש, מעמד, מה שנקרא, אגב, אצל אנשי ההמון, מה שמאפשר חירות, כן? שאף אחד לא שולט בו. כל הדברים האלה הם נתונים לתהפוכות החיים. וברגע שאתה משתחרר מהתלות הזאת, אתה בעצם חופשי, כי אף אחד לא יכול לקחת ממך מה שכבר ויתרת עליו מראש. כן? העבד במובן הזה יכול להיות הרבה יותר בן חורין מהאדון שלו. לפילון, אגב, יש מאמר, מסע, שהיא בנויה בצורת דיאלוג, למה רק האדם הישר או החכם הוא בן חורין. אגב, פה באסכולות יווניות שונות חלקו מאוד על הסטואה. למשל, אריסטו חשב שחלק מהאפשרות לחירות היא פנאי. כן? רק אם אתה כל הזמן כפוף לתחזוקת החיים, אין לך את הפנאי לעסוק בדברים שהם בעלי משמעות אנושית הרבה יותר עמוקה. ולכן חירות היא פריבילגיה כמעט מעמדית של אותם מעמדות שיש להם את המותרות האלה. לא להיות כבול כל הזמן לתחזוקת החיים. כך שחירות מצריכה באיזשהו מובן שלמות גופנית. אם אתה כאוב, אתה נצמת לכאב, היא מצריכה סוג מסוים של ביטחון כלכלי, לא אצל הסטואים. בסטואים יש תמונה אחרת לגמרי, במסורות יהודיות מאוחרות יותר זה יקרא מידת ההשתוות. אדם שהוא בעצם אדיש באופן פנימי, בצורה מאוד עמוקה, לשינויים שמתרחשים בפניו, הוא לא תלוי בהם, הוא משוחרר. כמובן, המבחן הגדול ביותר של כל סטואיקן, זה להשתחרר מאימת המוות, כי הדבר שהכי מצמית אותנו, הכי משעבד אותנו, זה הרצון שלנו להחזיק בחיים עד הסוף, בכל רגע.
ולכן אובדן החיים הוא מטיל עלינו אימה נוראה, והסטואיקן גם יודע להישיר מבט מול המוות בשלווה. ולסטואה יש מהלכים מאוד מאוד נפוצים, מאוד חזקים בעולם הרומי. אנחנו יודעים גם אפילו תקופות יותר מאוחרות מפילון, כן? היה לנו קיסר סטואי, מרקוס אורליוס, שכותב מדיטציות בסגנון סטואי. והאימון, אגב, מה שפילון גם מכנה בעקבות היוונים, האתלטיות, הסקסיס זה האתלט של הנפש, כן? זה אימון, זה עמל מאוד גדול של אדם להגיע לאותה דרגת חופש פנימי שבה הוא משחרר את עצמו מתלות באותם דברים שאין לו עליו שליטה. זה יסוד של תורת המוסר הסטואית. ויש מרכיבים מאוד עמוקים סטואיים במחשבה של פילון. ופה, ומתלווה להם פה דבר מאוד מעניין, כי זה סטואיות, ויש משהו, ובצדק אולי יגידו מבקרי פילון, יש משהו קצת אקלקטי במחשבה של פילון, מפה ומשם. אצלו הסטואיות הזאת מעוגנת לא כל כך בנסיגה אל המבצר הפנימי. זאת אומרת, איך עבד יכול להיות חופשי בגלל היתרון המוסרי שלו על האדון. כן? אדון יכול לעשות הכל לעבד, חוץ מלשנות מה הוא חושב עליו. חוץ מלהבחין את היתרון, לבטל את היתרון המוסרי של העבד עליו. יש נסיגה פנימית אל החלל הפנימי, אל ההיכל הפנימי של האדם, כך שאי אפשר לשלוט בו. אגב, מבקרי הסטואה טוענים שבעצם זאת התרמה של המוות. האדם מפחד, מהרצון שלו להשתחרר מחרדת המוות, ממית עצמו בצורה, אם נרצה, זאת מכת מנע. כי מה זה מוות? מוות זה אי זיקה אל העולם. אגב, הדבר אולי שהכי מכאיב לנו בעולם, אותו דבר שאין לנו עליו שליטה, ועדיין אנחנו קשורים אליו, זה האנשים שאנחנו אוהבים, הורים, בני זוג, ילדים, שהאובדן שלהם יכול להיות איום ונורא בשבילנו. הנה, האהבה היא הדבר שקושר אותנו אל העולם, היא המרכיב שמייצר זיקה שלנו אל העולם. והסטואיקנים אומרים, תבטל את הזיקות האלה. בעצם, מה זה עושה לחיים? זה בעצם אומר, אני כבר ויתרתי על ילדיי או על אהבת ילדיי במובן העמוק, כי מי יודע, אובדנם ישפיע עליי בצורה נוראה. יש פה טענה מעניינת מול הסטואה, של איזה מין צמצום של עושר ועוצמת החיים והזיקות שיש לנו עם כל הסיכון שבהם, כמין מכת מנע משחררת, איזה מין, מה שאמרתי, התרמה של המוות. ופילון, כשהם מעיינים בהלך הנפש הסטואי הזה, והוא אגב, זה מעניין, הרבה סטואיקנים, היה להם רכוש. פילון אגב בא ממשפחה, כמו שאמרנו, מהמעמד הגבוה. אבל זה סוג כזה של, אם זה יובד, זה לא יעשה לי הרבה, כי הזהות שלי לא תלויה בזה, זה אי תלות. הפילון, כשהוא מעצב את דמות האדם הנאצל, החכם, ההישענות שלו היא לא על ההיכל הפנימי, אלא על היסוד הטרנסצדנטי, האידאי של ההוויה. דהיינו, אני משוחרר כי אני בעצם לא כאן. כי בעצם עיקר תודעתי, משקל חיי, נמצא במגע של התבונה, של השכל, של הנפש, של צלם האלוהים שבאדם, שהוא הלוגוס, כמו שאמרנו, שמתקשר אל הוויות כאלה. אגב, יש גם יסודות מיסטיים מאוד עמוקים בפילון, איזה מין אחדות שהנפש עשויה
להשיג עם הלוגוס, וברגע שאני משיג את האחדות הזאת, כל אירועי הגוף הם בעצם לא משמעותיים בעיניי. כן? אני נמצא מעבר לחולף, מעבר למשתנה. יש פה, אני אומר, איזה מין אוריינטציה, איזה מין התכוונות סטואית, אבל עם גוון של הפנייה אל העולם הזה הטרנסצנדנטי. אצל הסטואים המשקל הוא לא כל כך ההיכנסות של האני הפנימי אל מרחב עליון, אלא ההקפדה על האיכות של הפעולה המוסרית שלי כאן ועכשיו. זה יוצר אצל פילון אולי משהו שקצת זר באיזשהו מובן, או שונה מאוד מהעולם המקראי חז"לי. המקרא, אגב, לא מכיר בקטגוריה הזאת של העולם הבא, של הישארות הנפש, של החיים שאחרי החיים, ששם מקבלים משמעות. אין, הרעיון הזה לא נמצא במקרא. הגמול, השכר שמובטח לאדם הוא ארצי מאוד. מה שאפשר להבטיח לאדם אחרי מותו זה שהוא ייקבר בנחלת אבותיו, ויהיו לו בנים ובני בנים שיפרחו וימשיכו. לא, אין עולם הבא, אין עולם הנשמות, אין קיום של אחרי החיים. יש אולי איזה הדס כזה, איזה קיום של המתים כעולם של רפאים שנמצא שם, אבל בטח שלא שהחיים האלה הם איזושהי הכנה לעולם אחר נצחי, מופשט וכו' וכו'. כך שזאת רגישות חדשה, אם נרצה, אפלטונית שנכנסת לליבה של היהדות, דרך הדואליזם הזה, דרך השניות הזאת של חומר גוף נפש, כן, גוף נפש, שהיא גם מביאה לעמדה סגפנית, שאולי גם לפחות בזרמים מסוימים בספרות חז"ל לא נמצאת. כי גם שחז"ל יש להם מושג של עולם הבא. המשקל של הקונקרטי והעכשווי, בגלל הפול, בגלל המשיכה הזאת של המצוות, לכאן ולעכשיו, הוא מאוד עמוק, כן? אז אנחנו יכולים למצוא משפט כמו יפה שעה אחת של תורה ומעשים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. היכולת הזאת, אנחנו דיברנו על המתח הזה בספרות חז"ל, אוריינטציה של קידוש העולם בכאן ועכשיו, כולל גם אזהרות מסוימות, שוב, ספרות חז"ל אינה עשויה מאור אחד פה, אבל יש קולות כאלה שהם די משמעותיים, כולל אזהרות מעמדות סגפניות, שמתארות את הנזיר למשל, כן? אשר חטא על הנפש. למה הנזיר חטא על הנפש? אז המדרש אומר, כן, שהוא מנע מעצמו את היין, כן? וכלפי הנודר נדרים שמוסיף על עצמו איסורים וסיגופים ותעניות, אז התלמוד אומר, לא דייך מה שאסרה תורה, כן? שאתה בא לאסור עוד דברים. יש איזושהי התנגדות לסיגוף. ופילון, באחד הטקסטים שלו, שהם מאוד מעוניינים גם מבחינה היסטורית, מתאר את האיסיים, את הכת האיסית, שיכול להיות שהיא הכת שהרבה חוקרים אמרו, כותבת ויוצרת את מגילות מדבר יהודה. הוא מתאר אותה ככת פרושה, שהיא שותפה, יש לה ויתור על בעלות, מתאר אותה בהערצה עצומה, אלה אנשים שוויתרו על בעלות, שוויתרו על קניין וגם על נשים, אין שם נשים, זאת חברת גברים, איזה מין מסדר נזירי. הוא גם אגב מתאר מין מסדרים כאלה, לא יהודים, התרפויטים, איזו קבוצה שמקדישה את עצמה לחיי הרוח. התופעות האלה במובן מסוים הן חריגות מאוד, או מנוגדות להלך הנפש של חז"ל, שאגב מחייבים פריה ורבייה ונישואים, ושהיחס שלהם למיניות הוא לא דווקא שולל.
כך שהעולם הזה של פילון מייצר דמות אדם אחרת, עם רגישויות אחרות אל הגוף, עם נטיות סגפניות שנובעות מהשלילה של הכאן ועכשיו שבאה לו מהעולם ההלניסטי. כך שאנחנו מסכמים, אם נרצה לסכם, וכמובן אנחנו רק במבוא, והמבוא, אני חוזר ומדגיש, המבוא הוא פעולת פיתוי. זאת אומרת, אתה אומר, אוקיי, הנה יש פה איזה מהלך שאנחנו לא מכירים, בפילון בטח אנחנו לא מכירים, של עולם יהודי יווני, שעבד מאופקי המסורת שלנו, שהוא אגב, אחד הדברים המעניינים בפילון הוא שהוא הסופר הראשון. זאת אומרת, זה אדם מוכר שיש ממנו ספרות. כן? אין לנו הגות שנכתבה על ידי אדם אחד לפניו, או בזמנו. כן? ספרות חז"ל אין לה מחבר. יש מורים שמהם מצטטים, יש פה ספרות. כשאנחנו באים לשאול, באמת רק בבחינת מבוא, כי יש בו עושר עצום, גם מבחינת התפיסה הפוליטית, גם מבחינת הבנה שלו של המצוות. באחד הרגעים המאוד מעניינים בעל החוקים, שהוא בא לתאר את איסורי העריות. אני רק רוצה לתת איזו תחושה של מה אפשר ללמוד מקריאה אינטנסיבית בטקסט הזה. כן? הוא מדבר, למה התורה אוסרת איסורי עריות? למה יש איסורים של נישואים בין קרובים, של נישואי אח ואחות, של נישואי, כן, אדם אסור לו לשאת את אחות אשתו בחייה וכו' וכו'. כל האיסורים הללו. הוא אומר דבר מאוד מעניין, שאחרי זה יחזור בעמדות אנתרופולוגיות מאוד מאוחרות של לוי סטראוס ואחרים. פילון קצת מקדים פה. הוא אומר כי בעצם סולידריות של קהילה, חוץ מהמשפחה המיידית של הורים וילדים, נוצרת על ידי קשרי נישואים. זאת אומרת, קשרי נישואים מרחיבים את קשרי האדם בתוך הקהילה. ומחוקק לא רוצה להרחיב את הסולידריות על ידי איסור של נישואים בתוך המשפחה. אגב, רעיון מאוד מעניין, שמלמד את הרגישויות החברתיות, אנושיות, שפילון מדבר עליהן. כך שנחזור לסיכום שלנו על מה חדש, מה אחר בפילון. זה במישור המטאפיזי, בתפיסת האלוהות שדיברנו עליה. האל עם האחדות הפשוטה שאינו ניתן לידיעה, שממילא צריך עכשיו תיווך, והתיווך האל הזה זה הלוגוס, זה שכל קוסמי שהוא בורא, שמכיל את כל הפרוטוטיפים, את כל האידאות שבאמצעותו נברא העולם, הסרטוט היותר משמעותי, היותר קיים של העולם. אגב, לרעיונות האלה יהיה תפקיד אדיר בתולדות היהדות היותר מאוחרת, לא בהשפעת פילון באופן ישיר, של תהליכי ההצלה, של כוחות שנאצלים מן האל. פילון עוד לא, אין לו עדיין את המושג של ההצלה, הוא מדבר על משהו שנברא, כוחות שנאצלים, שמתווכים בין האל הנעלם והבריאה שנמצאת. כך שיש לנו מטאפיזיקה אחרת חדשה, שמכילה את כל המרכיבים האלה, שהיא לא נמצאת לא במקרא ולא בספרות חז"ל בשום צורה מובהקת כזאת. יש לנו בעקבותיה ובמקבילה קריאה פרשנית אחרת של הטקסט. כן? העלייה של האלגוריה כשיטה פרשנית, שהיא מקבילה לקונקרטי ולמופשט. וגם כאן תהיה לה צמיחה מאוחרת מאוד מעניינת בעולם היהודי של ימי הביניים. ותפיסת אדם או רגישויות מוסריות פוליטיות על האדם הנאצל, על האדם, על החכם שיש בו יסודות סטואיים אפלטוניים, שדיברנו על המרכיבים הסגפניים, אפשר להגיד השוללים של ההוויה של הכאן ועכשיו בתוך המשנה הזאת. ובעיקר אולי הדבר החשוב ביותר אצל פילון, שהוא באמת ייחודי בתוך העולם הזה של ספרות בית שני, זה שזה פילוסופיה של מפגש. זאת אומרת, בעוד ההגות של חז"ל היא בהרבה מובנים מהלכים פנימיים שהם תוצר של התמודדות עם משבר היסטורי, עם חורבן,
אצל פילון זה המפגש עם האחר. המפגש עם העולם הזה, ההלניסטי, שהוא לא זר לו, הוא חלק ממנו. שהוא אומר, אני קורא את המקרא בקריאה פילוסופית. וזה לא אומר שאני עכשיו נאמן לכל מילה שאמרו אפלטון, אריסטו וכו' וכו'. אגב, יש לו עמדות עצמאיות משלו, אבל המפגש הזה בעצם מייצר פרשנות אחרת של העולם היהודי. כשאנחנו עוברים בקרוב מאוד לעולם היהודי של ימי הביניים, הרבה שנים אחרי פילון, אנחנו כבר נראה את מה שנקרא היווצרות המחשבה היהודית כתוצאה של מפגש. אבל זה מפגש שהוא לא המפגש הראשון של יהודים, של הגות יהודית. התרוחש מפגש כזה בעולם היהודי ההלניסטי, שנעלם כלא היה בתוך המסורת היהודית עצמה, והוא חוזר בהקשרים היסטוריים אחרים של הכניסה של יהודים אל המרחב הפילוסופי הערבי-מוסלמי שמייצר את השיחה הזאת. ופילון הוא מין הקדמה, התרמה של ההוויה הזאת, שניסינו כאן להחיות אותה, לתאר אותה ולתת אם נרצה, את העוצמה הראשונית של המהלך הזה.